שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים במפגשונית הזו. שיהיה לכם, שיהיה לכולנו, כמה שיותר טוב, כמה שיותר מהר, Amen to that. לי קוראים שייקוני, ואנחנו במרתון ערב, או אם תרצו, מרתון אחרון, לפני בחינה. בקורס מבוא למערכות מידע, ויש לנו כמה מטרות במרתון הזה, מי שמכיר, יודע. קודם כל, לסגור את הנושא של המנהלות. איך מנוהל המבחן, מה החומר המחייב למבחן, ככה הישורת האחרונה במיוחד למי שטיפה פחות מחובר. מעבר לזה אני רוצה לענות לשאלות סטודנטים ברמת המנהלות, כלומר אם פתאום אחרי ההסברים שלי לא יהיה ברור עדיין מה כלול או מה לא כלול, איך מתנהלים או מה הטיפים ללמידה וכן הלאה, נענה גם לזה. לאחר מכן אנחנו נפתור כל מיני שאלות מכל מיני נושאים ברמת מבחן, תוך כדי הדגש, דווקא לשאלות המורכבות יותר, כי עבור זה אנחנו חיים, ולבסוף אנחנו נותיר שוליים רחבים לכל שאלה שיש מהקהל מבחינת שאלות שלא הסתדרו, שאלות שההסברים לא מספיק בהירים ומה שנקרא הבמה פתוחה בהקשר הזה, בסדר? אז זה יהיה התהליך. שלומית, הכוונה שלי הייתה שתעשה לי סקרין שוט, צילום מסך ותשלח אותו בצ'ט של הזום אם אתה יכול ואז כשנגיע לחלק של שאלות קהל, אם זה לא קשה או קופי פייסט, גם בסדר, מה שנוח לך, אנחנו נתייחס. זהו אז אנחנו נתחיל לעבוד, הקובץ הרלוונטי שעליו אנחנו נעבוד הוא קובץ שעדיין לא עלה לאתר כי יש לו חלקים שאנחנו נעדכן תוך כדי תנועה מבחינת השאלות והנה זה קורה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו ייגע בנו, איפה זה, איפה זה, איפה זה, איפה זה, איפה זה, הנה שלומי שולח לי. איפה זה, איפה זה, איפה די די, זהו, פאו. Evening Marathon, זה השם של הקובץ ואנחנו נתחיל, ממה שי, מה אתה רוצה? ממינהלות, בקטנה עשר דקות של שעמום, מבנה הבחינה. מי שלא סגור, עשרים שאלות אמריקאיות רבות ברירה, כאשר כל השאלות הן שאלות חובה, צריך להשיב על כולן, כאשר המשקל לכל שאלה הוא חמש נקודות לשאלה. עכשיו, יש חמש אפשרויות תשובה לכל שאלה, א' עד ה', כי אני אפריק שנגד עין הרע, אז חמש אפשרויות ימנע עין הרע. אף אחד לא יבוא ויעשה לכם נחס על המבחן, והחומר הוא חומר סגור, חוץ מהמוח שלכם, אם הוא מתפקד טוב, אז זה חומר פתוח טוב, אם הוא מתפקד פחות טוב, לא משנה, הבנתם את הקטע. משך הבחינה הוא שעה וחצי, 90 דקות בלעז, ואני מאט את הקצב, כי עכשיו זה חשוב, ועל זה אני גם אקבל שאלות עוד מעט. החומר המחייב לבחינה, אלו הם אך ורק המושגים במיקוד. יש לכם מסמך נפרד באתר, שנקרא מיקוד לבחינה, והוא כולל את כל מה שצריך לדעת מאלף ועד תף נקודה. על מה שתשאלו עליו, זה על המושגים במיקוד, וההקשר שלהם, תכף נראה למה הכוונה כשאני אומר הקשר. לגבי למידה מהמחברת או מהסילה, ואו, מה שאתם רוצים, זה לגמרי מומלץ, זה יכול לעזור כדי להעמיק את ההבנה. זאת אומרת, אתה יכול לבוא ולהגיד, שי, קראתי את המיקוד, אבל עדיין לא לגמרי הבנתי מה זה TPS. אז כדאי במקרה כזה ללכת לסילה, ללכת למחברת, למה שאתם מעדיפים, לקרוא עוד הסברים. אבל אם אתם מבינים טוב, מושג מסוים שבמיקוד ומסוגלים להסביר אותו וכשאתם פותרים שאלות לדוגמה ויש לא מעט שאלות לדוגמה באתר אתם פותרים אותן בהצלחה אז אתם בסדר. הסילה זה... מכסה את כל המיקוד? זה מאוד חשוב הסילה מכסה בוא נגיד 98% מהמיקוד יש לדעתי באפל m1 אולי כמה דגשים שלא נכללו שם אז תקרא אותם אבל בגסות רבה אני אומר אם אתה לומד את הסילה אתה לא לומד יאי כי אתה תלמד הרבה דברים שהם לא רלוונטיים, אתה מבין את הכוונה? המיקוד לוקח את הסילה, סבבה שאולי יש שם עוד איזה דוגמה שאני רוצה שתדעו, או משהו כזה שהיא לא בסילה, אבל זה לא האישו, האישו הוא שבסילה יש הרבה אלמנטים של מושגים שלא צריך, ואם אתה לומד אותם, אז אתה עושה מאמץ שהוא לא אפקטיבי למבחן, אני כמובן מאוד מעריך אותו, בסדר? בכל מקרה, אם אתה רוצה ואתה לומד את הסילה פרפקט, סביר להניח שאתה תקבל ציון סופר גבוה, לא יודע אם להגיד מאה, אבל סופר גבוה. אבל הדרך הנכונה לדעתי היא ללמוד את המיקוד, לעבור על המיקוד. רוב הסיכויים שאם למדת מהסילה ותעבור על המיקוד, אתה תגיד, אה, ah, אוקיי, את זה אני יודע, את זה אני יודע, את זה אני יודע, את זה אני יודע, ויהיה לך סבבה לגמרי, כי המיקוד מתמקד או מתבסס על הסילה, אבל בסך הכל מוריד ממנה את כל מה שאני החלטתי שהוא לא חיוני כדי להקל עליכם, ובמקביל אולי הוספתי איזה שורה וחצי. הדבר המרכזי הוא שגם אם לומדים מהסילה, וזה בסדר, כי ככה התרגלתם, כי ככה הבטיחו, הכל בסדר, אז אחר כך לעבור על המיקוד ופשוט לסמן, את זה אני יודע, את זה אני יודע, כדי לוודא שאין שום דבר שהוא לא סגור, כי המבחן הוא על המושגים במיקוד, בסדר? רוצים מהסילה, אין בעיה, תעברו על המיקוד, תוודאו רק, סבבה? למען שלמות נפשכם וגופכם. אם אתם מסוגלים ללמוד, לקרוא ולהבין את המיקוד, עדיף, כי זה פשוט יכווין אתכם בדיוק למה שצריך, ושוב, ברמה של מסתכל על עצמי כסטודנט, זה עדיף לי. אתם יודעים. בואו נראה, קיבלתי פה כבר שאלה בצ'אט בהקשר הזה. רגע. כן, הנה, אתה רואה, למשל אנטון אמר לי. בסילה ספציפית, ככה אנטון אמר, אין ספציפית את הדוגמה של אורקה. בסדר, יכול להיות שזו דוגמה קטנה. אבל זה מה שנקרא צרות של השירים. שי, במיקוד? נגיד בפלטפורמת B2B, לפי ההסברים שאתה אמרת, אנחנו הולכים, כי במחברת אנחנו אחד יותר. בטח, נגיד... בגלל זה אני אומר, את מבינה או גדול גדול בקיע, גם... או נגיד מאפיינים של ה-ES. יש הרחבות על מסחר אלקטרוני מעבר, עם מי שעובר על הסילה. בדיוק על זה אני מדבר. המיקוד הרבה אומרים, וגם היו הרבה, כל מיני תלונות וזה לענת לאורך הסמסטר, מה המיקוד וזה, אני רגיל מאוד מהסילה. אין בעיה, המיקוד נועד להקל. מיקוד נועד לבוא ולהגיד, אני כותב את המבחן כשהדבר הזה מול העיניים שלי. אם זה לא ברור לך או לך, אז כדאי, אפשר, לגשת במקומות הרלוונטיים, בסילה או במחברת, כל אחד איך שהוא רגיל, כדי להרחיב, כדי לשפר את הידע, כדי להבין. וכמובן, אני גם פה, אפשר לשאול אותי, אין בעיה, אפשר לקבל הודעות וכאלה. אז אם אתה רקמת לנו במיקוד שלוש זמן... אני מסוגלת להבין את המיקוד, את גולדן בראון. ואין שום <עכשיו> צורך... לבוא וללכת על מושגים או הדגמות שהמיקוד לא מדבר עליהם, בסדר? כלומר גם מאפיינים, אם אתה רשמת לנו שלוש מאפיינים למשל, בכל, אבל אני לא מרחיבה יותר מאפיינים. אוקיי, סבבה. בכל מקרה כמובן זה רק יחידות אחת עד שמונה, רק לפי תוכנן שהוגדר במיקוד נקודה, אוקיי? Okay? אז נקווה שזה קצת uh, עושה סדר, ונקווה שאחרי שתתחילו לעבוד על המיקוד, אתם תראו שבאמת ביצעתי מכל הלב מאמץ מאוד גדול שהמיקוד יהיה נגיש והגיוני וקריא בפני עצמו. לא סתם זרקתי שם מושגים, השתדלתי להגדיר ולתת איפה הדגשים וממש כאילו לעשות עבודה שמצד אחד תייצר לכם סוג של משהו שאפשר להבין אותו בפני עצמו ומצד שני הוא באמת מספיק מצומצם כדי לא להיראות כמו מחברת של מאה עמודים אלא כמה עמודים בודדים לגבי סגנון השאלות, השאלות בבחינה הן משני סוגים, חלק מהשאלות הן שאלות פשוטות והן שואלות על הגדרות בסיסיות, דוגמאות לזה למשל זה כמו השאלות בסילה אבל יש גם הרבה שאלות פשוטות גם במבחנים לדוגמה וגם במה שאנחנו נעשה או עשינו במהלך הסמסטר ובקבצים באתר, אנחנו נתמקד היום בחלק השני שכולל שאלות שהן יותר מורכבות שאלות שכוללות היגד או היגדים או תיאור מקרה והפעלה של שיקול דעת לגבי סוג המערכת או הרכיב ואנחנו נתרגל היום שאלות משני הסוגים שי, אפשר ו... להגיד משהו על האופי השאלות? כן, בטח אז בגדול אופי השאלות שאנחנו נתקלים בהן בדרך כלל זה גם משהו על, אתה יודע, ניסוח שאתה מאוד כאילו יכול להפיל עליו, אז זה גם חשוב לציין את זה שאלות כאילו שכאילו ברמת המלל צריך לקרוא אותן טוב מאוד אם אתה יכול גם לחדד על אולי איך ניגשים לאופי שאלות כאלה ואחרות ברמת המלל אני מדבר בסדר גמור בסדר. שלדעתי גם פחות בוחן ידע אבל בסדר כאילו אבל אם תוכל ברמת המלל לחכם כן, אותנו מה שנקרא התחכמות של צד אחד היא בדיקת עומק הבנה של צד שני זה תפיסות שונות בדיוק, כן, כל אחד וה... זה נקרא אסכולה. בכל מקרה, אז אנחנו בהחלט נתרגל היום שאלות משני הסוגים, והדגש יהיה על השאלות המורכבות יותר, בהמשך להערה שלך, וזהו, לכן פחות נעשה שאלות פשוטות, כי פשוט באמת, אם אני שואל אותך מה זה TPS, אתה יודע להגיד, נכון? זה straight forward. אם אני מתחיל להגיד, חברה עושה ככה וככה, ומה המשמעויות, נעשה גם שאלות כאלה. פה יהיה הדגש המרכזי, אוקיי? אוקיי, um, okay. לגבי uh, מבחנים uh, לדוגמה, בסדר? שמהם לומדים כי רק מיקוד לא עוזר, אני רוצה לתרגל ולראות שהבנתי אז, יש באתר מאגר של בחינות לדוגמה, יש שם לא זוכר כמה, איזה שלושים ומשהו שאלות אולי, ומעבר לזה יש באתר קבצים נוספים ממרתון שערכתי, אמנם במסלול משאבי אנוש, אבל זה לא משנה לבחינה שהתקיימה ב-28 ביוני. יש שם גם קובץ מרתון בוקר, גם קובץ מרתון ערב, קבצים שבהם אתם יכולים לראות עוד שאלות ברמת בחינה. חוץ מזה, גם השאלות שאנחנו נוסיף היום, וגם שאלות שאנחנו אה, נייצר מעבר ונוסיף במהלך ההכנה שלנו, הם אה, שאלות שייכללו בתוך האתר, ובאמת יש לכם סט מאוד מסודר של קבצים בהקשר הזה, שהוא גם במבחנים לדוגמה. וגם בקובץ של המחברת האלקטרונית ובסך הכל אני מעריך בהערכה גסה שיהיו לכם או לנעול משהו כמו 60 שאלות לתרגול, סדר גודל, משהו כזה, אולי אפילו 80 וזה פחות או יותר בסדר. אתה עובר על המיקוד פיקס, אתה יודע מה אתה קורא, אתה פותר איזה 80 שאלות, טועה בעזרת השם כמה שפחות או אם טועה, לומד איפה טעית, נדבר גם על זה, זה גם מאוד חשוב, כמו שאתה אומר, לניסוחים וכולי ככל שאני נחשף יותר לניסוחים, להגדים, לטענות אני יודע להיחשף או להשיב טוב יותר לשאלות כאלה, וכמובן האופן שבו אתם תראו את הפתרונות שיש באתר כשתתחילו לעבור על המבחנים לדוגמה, אני דאגתי להיות מאוד מפורט בפתרון. לא רק כתבתי ג' וזהו, לפי ההגדרה, ברוב השאלות אני ממש פיתחתי. למה זה לא א', למה זה לא ב', למה לשים לב? זה חלק מהעניין שלי, כשאני רוצה להנגיש מבחנים ברמה גבוהה, ולגרום לזה שדרך המבחנים תוכלו להעמיק את ההבנה בחומר ולא רק לתרגל, ככה שגם אם טעיתם בשאלה מסוימת, תוכלו לגשת ההסבר המפורט וללמוד ממנו לעומק, כן? בסך הכל, כל הקבצים של כל המרתונים, כולל המרתונים של קבוצות אחרות שנבחנו במועדים אחרים, וכולל מה שאנחנו עושים היום, וכולל המיקוד, אם אתם סגורים עליו, אתם תגיעו לרמת ידע בין טובה למעולה במבחן בעזרת השם. אממ... אני רוצה להתייחס לשאלות שלכם, בסדר? אני לא... אני אמחק את השאלות של הקבוצות האחרות, את זה אתם תוכלו לראות במרתון של הבוקר, מי שירצה, אבל אני רוצה להתייחס לשאלות שלכם, אם יש לכם ככה עוד דברים שהפסיקו לפני תחילת העבודה, כי מפה והלאה אני כבר מתחיל להתארגן לשאלות מקצועיות ולפתרון שאלות בחינה, אז תגידו לי, לפני שאני אמשיך, כמו אוטוסטרדה, רגע, הופה, בינתיים בודק גם את הצ'אט. שלומי כבר שלח לי, תכף נתייחס. נראה לי שיהיה הכי אפקטיבי שנשאיר את השאלות לסוף, וכרגע נרוץ איתך, שי. כן, שאלות מקצועיות יהיו בסוף, אבל אמרתי אולי ברמה המינהלית, אתה יודע. آه, רגע, אתה אוקיי. לא הבנתי אם יש לנו זה, אם יש לנו פה, אם יש לנו שם. אמרתי, ניתן קצת גמור. זמן לנשום לחבר'ה. או שי, לא הבנתי איפה המבחנים, אתה יודע, משהו כזה בקטנה. אני אשמח לענות, ואת המקצועי באמת נעשה בסוף. אוקיי, okay. בואו נראה, אני עובר עוד פעם קטנה על הצ'אט, נראה תקין, מקסימום אגב, אם יהיו שאלות מנהליות שתרצו גם להשאיר בסוף, גם באהבה, אני, אני פה איתכם, אני לא ממהר, אוקיי, okay. ואז אני מתחיל לעבוד, כרגע זה ריק, כמו הלב שלי, אבל תכף אנחנו עובדים ביחד, ואנחנו מתחילים, שאלות בסגנון בחינה, מרתון ערב, השם יעזור, אז הנה. אגב אני אתחיל משאלה, כן, קובץ השאלות מהבוקר לדעתי כבר עלה, הנה אני מגדיל את הכתב, קובץ השאלות מהבוקר לדעתי עלה, אם לא עלה אז תעדכנו אותי, אני אבדוק את זה שנית ברמה הטכנית, וכמובן גם הקובץ הזה, וגם הסרטון של הבוקר עלה. אוקיי, ואנחנו נתחיל, למרות שחבר'ה פה בחלקם הם חבר'ה מאוד משויפים, חלק מהחבר'ה בואו נראה כמה נוכחים פה במרתון, חמישים, זה לא מעט. ולכן אני אתחיל מכמה שאלות חימום קלות, די בקצרה, בסדר? נרגיש שאנחנו בסדר נושמים, כי חלק גדול, לא יודע להגיד אם 50% או 40% חלק גדול מהמבחן כולל גם שאלות יחסית פשוטות, ואז נעבור לשאלות יותר מורכבות באמת, ונראה איך ניגשים אליהן ומה המשמעות לגבי היחידות השונות. אוקיי, גאיז? אז אנחנו נתחיל, עכשיו דבר אחד שאני הולך לעשות, כן, יופי, אני אשים את זה גם פה. כדי שאני אוכל גם, שמתי לי פה בצד את המיקוד, לא שאני לא יודע אותו, כן, אבל שאם יהיה איזשהו משהו הערה אני אוכל להפנות בהתאם למיקוד, ואז ממש תראו איך הדברים מתהדקים ועובדים ביחד. ואז אנחנו אומרים את הדבר הבא, אני אתחיל מהשאלה הראשונה, שאלה שאומרת את הדבר הבא. נאור התפרץ לישיבת הנהלה לגבי מערכות החברה בחברה, מערכות המידע בחברה, וצעק. הגיע הזמן שנתקדם בחיים. הגיע הזמן שהחברה שלנו תרכז במקום אחד, במערכת אחת, את מכלול הפעילות הארגונית, ואת התהליך בשלמותו. לא ייתכן שנמשיך לעבוד עם מערכות נפרדות זו מזו. השילוב הוא המלך. נאור למעשה מתכוון לצורך של החברה במערכת. א' CRM, ב', ERP, ג', MIS, ט', TPS, ‫ה', נקניק ט'. כמובן ששאלה כזו היא כאילו כוללת שאלה מתוחכמת, אבל היא לא באמת. אנחנו רוצים לזהות, בין אם מדובר בשאלה ספציפית או בטענות, את המאפיין המרכזי שמדברים עליו במערכת הזו, וכאן יש דגש מאוד חשוב, כמו שאומרים הנוכחים פה, במיוחד עינב שצודקת, שאם הדיון הוא בריכוז הערכים, בריכוז שלבי התהליך הארגוני במערכת אחת, זה ERP, ואתם יכולים לראות את זה בצורה סופר בולטת דרך ההגדרה שמופיעה בהקשר הזה גם במיקוד. אז בואו נרשום כאן פתרון. כאשר שאלה מציפה מערכת שמה שמאפיין אותה הוא השילוב בין מכלול השלבים או התהליכים הארגוניים, מדובר במערכת ERP שזו תפקידה. אתם יכולים לראות את זה בסילה, אבל אתם יכולים גם לראות את זה במיקוד במסגרת ההגדרה של יחידה 6. ממש אשכרה אומרים את זה, ובחלק גדול מהמקרים אגב, בשאלות קלות, אני אפילו משתמש בניסוחים של המיקוד, או שניסוחים מאוד ברורים מהסילה, כדי שיקפוץ לכם מאוד חזק לעין בהקשר הזה, ולכן התשובה היא כמובן א', שאלה מספר אחת, תודה רבה. התשובה ב', למה א'? ב', לא א'. כתבתי ב'. אתה לא רואה? אתה לא רואה, אתה לא רואה. עכשיו, כן, כן, כמובן שהתשובה היא rp, התשובה היא ב', כתבתי טעות, שאלה שתיים. נמשיך הלאה ונאמר, אופק רחמים הקימה מאפייה. במקרה גם הופעה. כן, עיקר התמחות המאפייה... <laughs> איזה מדויק, שי. כן, נכון? באלפחורס, שי. עיקר ההתמחות באלפחורס, תראה שם. יפה. היא אה, בבצק שעוטף נקניק. יופי. אופק מעוניינת... <laughs> <laughs> גם את משה <מושב> בטבע פה. <laughs> בדיוק. אופק מעוניינת לבצע... להקים מערכת מידע שהדגש המרכזי שלה יהיה ריכוז הפניות והמידע של הלקוחות, ניהול ואיתות למחלקות החברה על שינויים בביקוש מצד לקוחות והפקת ערך מהלמידה המתמשכת מולם. יופי. לפי הנלמד בקורס, מדובר ב-א' ERP, ב' CRM, ג' TPS, ד' ESS, וה' נקניק בתיבה. אז גם זו שאלה שנחשבת לשאלה מאוד קלה ופשוטה, כאשר... לא. כן. כאשר הסיבה העיקרית לכך היא שמדובר פה בהדגש מאוד ברור לגבי הלקוחות והדגש לגבי הלקוחות בא ומדבר בהקשר שלי על CRM וזה מאוד ברור לי כמו שרבים וטובים רבות וטובות אמרו גם בצ'אט אז בעצם פתרון יאמר התשובה היא ב' העובדה שיש בתיאור המקרה הדגש ברור ומשמעותי של ריכוז המידע הקשור ללקוחות, לא שילוב כל התהליכים הארגוניים, לא דגש על מידע ניהולי, אלא ספציפית הלקוחות, כל מה שקשור אליהם, ריכוזו והפקת ערך ממנו. המערכת הרלוונטית מתמקדת בכך, היא CRM שנקראת בעברית מערכת לניהול קשרי לקוחות. <אז> ניסלי דן. עוד שאלה אחת קלה ואז אנחנו נתקדם לשאלות הקשוחות יותר, נעשה עכשיו שאלה ברמת קושי בינונית. אני ארשום אפילו עכשיו, שאלה אחת נחשבת קלה, שאלה שתיים נחשבת קלה, שאלה שלוש אולי לחלקכם תהיה קלה, אבל מבחינתי היא בינונית, ואז נאמר זאת כך. לפניכם מספר טענות, תמיד כשיש מספר טענות לפעמים קצת יותר טריקי. טענה אחת מערכת MIS מספקת מידע ממגוון מקורות, והיא בעלת חשיבות להחלטות אסטרטגיות. טענה שתיים, מערכת ESS משתמשת בנתונים פנימיים בלבד. טענה שלוש, מערכת MIS כוללת מידע לצרכים ניהוליים, שוטפים לדרגי ביניים, וטענה ארבע, מערכת TPS מפיקה דוחות לניהול מלאי. הטענה או הטענות הנכונה או הנכונות, ואז א', טענה אחת בלבד, טענות אחת ושתיים, טענה שלוש בלבד, טענות שלוש וארבע, והכל שטויות לכל יותר פירות. אגב, כשאתם מתעצבנים עליי שאני כותב תמיד את ה' hey", וזה לא מצחיק אתכם כי אתם לפני מבחן ואתם בלחץ, תמיד תזכרו ש-a -Hey, הוא כזה place holder לכל הטענות שגויות או דברים כאלה, או לדברים אחרים שיכולים להיות לא רלוונטיים או תלוי במקרה, אוקיי? Okay? יופי. אז רובכם אומרים שהתשובה היא גימל, יש לנו את שלומי שאומר שהתשובה היא דווקא א', אז קיבלנו פה קצת סתירה בין הסטודנטים, אבל בואו נדבר על זה לאט. אני יודע שחלקכם רוצים שאני ארוץ, אבל אני אדבר על זה לאט, כדי שכולם יהיו איתי וגם יוכלו להעיר לי, אם אני לא ברור. אז פתרון יאמר כך. טענה אחת אומרת, שמערכת MIS מספקת מידע ממגוון מקורות, והיא בעלת חשיבות להחלטות אסטרטגיות. אנחנו אומרים, הטענה הזו שגויה, למה? בהתאם לנלמד, סילה, מחברת, בדיוק, מערכת ESS ולא MIS היא זו המשלבת מידע ממגוון מקורות, בעיקר פנימי וחיצוני, כדי לתמוך בהחלטות משמעותיות, אסטרטגיות, ארוכות טווח הנהלת בחירה, לא רוצה לחפור יותר מדי וכן הלאה. למשל, אם חברה רוצה להשיק מוצר חדש, לפתוח או לגשת לפרוץ לשוק חדש בחו"ל וכן הלאה, היא רוצה הרבה מאוד מידע. מה קורה אצלי? מה קורה בקרב המתחרים? מה מצב השוק שם? מה סיכויי ההצלחה? דברים מסוג זה הם התוצר של ESS ולא MIS שעוסק בניהול שוטף. תכף נראה טענה אחרת שתומכת בכך. אז טענה אחת היא שגויה כמובן אני מתנצל בפני שלומי בני, שלדעתי פחות דייק הפעם, אבל זה בסדר גמור ואנחנו לומדים ביחד. טענה שתיים אומרת, מערכת ESS משתמשת בנתונים פנימיים בלבד. זה גם מעניין, ולצערנו זה לא נכון, כי דיברנו על שילוב המידע הנדרש להחלטות אסטרטגיות, אז הטענה הזו שגויה, מערכת ESS עושה שימוש במידע פנימי וגם חיצוני כדי לתמוך בקבלת החלטות אסטרטגיות. אוקיי? Okay? אם אני מהר, אז אתם אומרים לי, אל תתביישו. טענה שלוש, מערכת MIS כוללת מידע שמיועד לצרכים ניהוליים שוטפים לדרגי ביניים. זה מתאים. נכון, זה ההגדרה שלה גם. מתאים לפי ההגדרה, מערכת MIS היא מערכת ניהולית, מיועדת לדרגי ביניים, להחלטות ניהוליות שוטפות, ניהול מלאי, ניהול תקציב ועוד, רק ככה שתבינו את הכיוון הכללי, אם אני מנהל מחסן, אני מקבל דוח מה-MIS, אומר לי כמה פריטים חסרים, מה אולי להספין, מה הסטטוס של ההזמנות בתהליך, דברים מהסוג הזה, מגניב לגמרי, MIS ניהול שוטף. שי, אה, כן. אי ססי לטווח הרחוק, נכון? ואם היה זה לטווח הקצר? או שזה לא... זה דבר רינוני, כן, לא אסטרטגי, לא שנים קדימה עכשיו, כן. כאילו לרגע זה. כן, לא יודע אם זה לרגע זה, אבל אתה יודע, אם אתה רוצה להזמין לחודש הבא, חודשיים קדימה, אבל זה לא משהו שעכשיו ישנה את פני החברה. ההתנהלותי. TPS מפיקה דוחות לניהול מלאי. זה שגוי, כי למרות שבעולם האמיתי הרבה מערכות הן משולבות ו-TPS כבר אוטומטית כולל אקסטרות, מבחינתנו ברמת ההבנה הבסיסית, מערכת TPS בהגדרה היסודית שלה היא מערכת שיוצרת מידע, מתעדת אותו, הדגש הוא לגבי תיעוד מפורט של כל אירוע וכל עסקה בתחום ההתמחות בצורה מדויקת בזמן אמת וכולי וכולי, יש עוד כמה הדגשים כאלו במיקוד ובסילות. בכל מקרה, eh, המערכת הזו לא מפיקה בעצמה דיווחים ניהוליים, ולכן הטענה שגויה. מהסיבה הזו רק טענה שלוש שגויה, סגרנו את הסיפור. סליחה, רק טענה שלוש נכונה. אז בואו נרשום, התשובה היא ג'. שי, האם מערכת TPS יכולה להגיד לי מהי כמות המלאי שנשארה לי? <אח> אפשר. <אח> <איך, איך, איך אפשר? TPS המערכת שאין איתו... כן, אבל השאלה, <אבל> <אח> אמרנו ש-TPS יודעת לעשות גם עיבוד בסיסי. עכשיו, עיבוד בסיסי, נשאלת השאלה מה זה. למשל, אנחנו אוהבים לתת דוגמה יותר קלאסית של קופה רושמת בסופר, שכן עושה לך חישוב של כמה אתה צריך לשלם. אז האם הערכת שכזו היא פתאום MIS? זה, זה אבל TPS. אבל היא כן TPS. עושה עיבוד בסיסי, בסדר? זה TPS. כן, זה TPS. עכשיו, תצוד... ש... תחום... אתה צודק שיש תחום אפור. זאת אומרת, שי, איזה רמה של עיבוד פתאום הופכת אותך מ-TPS ל-MIS? סתם לסכום את המלאי זה עדיין TPS? אז איזה רמה של עיבוד צריכה להיות? אנחנו לא נכנסים לרזולוציות האלה, בסדר? אז אבל כן, TPS כן יודעת לעשות חיבורים בסיסיים, אבל היא לא יודעת לעשות מבחינתנו תילוכים ושאילתות וכל הדברים שצריך כדי לעשות חיתוכים של ניהול. אתה יכול להגדיל טיפה את הזום של הדף? כן, אני פה. מעריך, תודה. בכיף. הייתה פה עוד שאלה שאני קיבלתי, אני אעשה עליה פרפרזה, אחרי זה אני גם אתייחס אליה בצורה המפורשת שלה. אבל קיבלתי פה שאלה אה, משלומיקו, אה, ובואו נלך על זה, ואני okay. אומר... אה, בואו נעשה את הרגע. רגע, רגע, רגע. אוקיי, מצוין. ואז אנחנו אומרים... איזה שאלה זאת? שאלה ארבע. שאלה ארבע בינונית. נרשום. לפניכם מספר טענות, יאללה, טענה אחת, מערכת שמסייעת לניהול שכר העובדים היא מערכת TPS, אוקיי? אני לא אגיד מסייעת, אולי זה קצת מכשיל, אז מערכת שתפקידה, בסדר? שיותר קל להבין מה המשמעות. טענה שתיים, מערכת שמפיקה דוחות ניהוליים לטובת ניהול המחסן, היא מערכת CRM. טענה שלוש, מערכת שמפיקה דוחות ניהוליים לטובת הנהלת החשבונות, היא מערכת MIS. הטענה או הטענות, הנכונה או הנכונות, ואז טענה אחת בלבד, טענות אחת ושתיים, טענות אחת ושלוש, טענה שלוש בלבד, או כל הטענות שגויות ונקניקיות. אופ, נראה אתכם. נראה. אז בינתיים בוא נראה את שלומי, שלומי ענה. נתיד ד' אבל זאת לא הייתה בעיה בשאלה שם שאני העברתי לך. אה, אוקיי. היה שם איזושהי בעיה בתשובה. אם אה. תסתכל מה שכתבת שם, היה כאילו א', אבל... ב' כאילו. הבנתי, אוקיי. שמת לב לזה? זה, אז כאן זה נחמד לכם, ונקניקיות, תכף נראה. אז כאן אומר לי בנימין, שייקוני, תקשיב טוב, אני רוצה לבוא ולדבר איתך על זה, שפה זה מאוד פשוט, הפתרון אומר שהתשובה היא חד משמעית, רק טענה שלוש נכונה, התשובה היא ד', בסדר? מערכת שמנהלת שכר של עובדים, שוב, טענה אחת שגויה. משום שמערכת שעוסקת בניהול איננה TPSית, זו ההגדרה הבסיסית שלנו בקורס. טענה שתיים שגויה, כי מערכת ניהול מחסן איננה CRM, הדגש ב-CRM שעליו אנחנו נדבר הוא ניהול קשרי לקוחות, כלומר ריכוז המידע לגבי הלקוחות ולא לגבי ניהול המלאי זה משהו קצת אחר. וטענה שלוש דיווחים ניהוליים שאינם ברמה האסטרטגית באופן עקרוני מופקים על ידי מערכות MIS כמובן אם נאמר שזו מערכת שמשלבת את כל התהליך ביחד וכולי זה יהיה ERP בכל מקרה אחר אני אתייחס לזה כ-MIS בצורה יותר בסיסית ולכן הטענה הזו נכונה יופי עינב וצח תזהי אוקיי אני רוצה להתייחס פה לעוד הערה ולראות אולי אני צריך לתקן את עצמי לגבי השאלה של שלומי, זו הזדמנות טובה אפילו שאמרתי שאלות בסוף, אני רוצה לרגע לוודא וגם לראות איפה אני יכול לתקן מה שאני צריך לתקן, אם עשיתי הסבר דפוק, בואו נראה את זה פה. שאלה לבקשת הקהל, כתוב כאן 11 אבל לא נורא, נקטין את זה קצת. שאלה 5, שאלה ספציפית לבקשת הקהל, אחרי זה נתחיל כבר שאלות קשות כתוב 11 אבל בסדר שלנו זה 5. חברה מעוניינת להקים מערכת מידע שמפיקה דיווחים ניהוליים כאשר המטרה היא בקרה ומעקב לטובת ניהול שוטף של צוותי העובדים ואז השאלה היא רגע דוחות ניהוליים יש כאן דגש מאוד חזק סבבה מעקב בקרה אבל דוחות ניהוליים ואז אומרים במה מדובר וכשהטענה של שלומי שבאמת צריך לשפר אני חושב שזה MIS כן אבל נתת פה איזשהו הסבר על TPS, כאילו TPS הוא הנכון. אז בוא נראה, למה התכוונתי. אז קודם okay. כל המערכת הזו היא לגמרי M.I.S ואתה צודק, וגם אני כתבתי שהתשובה ב. מה שעשיתי אחר כך זה ניסיתי לשלול את כל יתר הטענות, ואולי מה שבלבל זה שלא כתבתי באופן מפורש שטענה א' שגויה. מה שניסיתי להגיד. רשמת לה... טענה א' שגויה, אבל רשמת אחרי זה מערכת MIS עם מערכת ניהולית לדרגי ביניים. אתה רואה את השורה שבנתחל? כן, לך? כן. הכוונה שלי היא שבאופן כללי TPS עוסקת, אני מבין את הצורך בהידוק הניסוח, אבל הכוונה שלי הייתה ש-TPS עוסקת בתיעוד בלבד, ומקסימום בעיבוד מאוד בסיסי. טענה א' שגויה, כי MIS היא המערכת. הניהולית. אני מסכים שהייתי צריך לכתוב את זה יותר טוב, אבל MIS היא המערכת הניהולית, לא TP. חסד את המילה כי, זה כן, טוב. כן, בסדר. בסבבה. אתה... לא, סבב. זה היה צריך לכתוב את זה יותר טוב. אבל התשובה היא סבב. ב', ב ואנחנו מסכימים ב על זה וזה, וזה בסדר. יופי. עכשיו, בוא נראה. צחי, אתה נשמה טובה. שי זה קריטי. אוקיי, מה קריטי? שמבחן יהיה רדום בעיניים? לא יודע מה זה רדום בעיניים אה, בעיניים, הבנתי לוחות ניהולים, אם אתה לא... יש לו משהו אחר על ה-ARP כן, לא, אני מדבר על שאלה של אופיר אז בואו נעשה את שאלה 6 עכשיו שאלה 6 לא, לא יהיה כתוב בהכרח ניהול ביניים, אתה צריך להסיק את זה, אז בואו נשאל את השאלה הזו ואז נאמר, אופיר חג'אג' מנהל חברה לחימום נקניק, בסדר? החברה היא בינלאומית ומחממת נקניקים בארץ ובחו"ל. בהתאם, בחברה קיימות מערכות מידע משוכללות מאוד. נקודה. לפניכם מספר טענות לגבי מערכות המידע בחברה זו. טענה אחת אם מערכת מסוגלת להפיק דוחות לניהול חימום ענקניק על ידי צוות עובדים בסניף מסוים, מדובר במערכת ‫אס.אס. ‫טענה 2, אם מערכת מסוגלת להפיק דוחות לניהול כוח האדם במחלקה בסניף מסוים, מדובר במערכת TPS. טענה שלוש. אם מערכת מסוגלת להפיק דוחות לניהול ההזמנות, הרי שבהכרח מדובר במערכת CRM. הטענה או הטענות, הנכונה או הנכונות. ואז אנחנו אומרים, קודם כל אופיר, ברכות על המינוי. א', טענה אחת בלבד, ב', טענות אחת ושתיים, ג' טענה שלוש בלבד, ד', לא ניתן לדעת מי מהטענות אחת ואו שתיים נכונות, כי חסרים נתונים לגבי סוג הדוח ומשמעותו, ו-a, כל הטענות שגויות. אני חושב ש-a. יפה. עכשיו, הדבר שהכי מטריד פה, שהופך את השאלה לבינונית או אפילו בינונית קשה, זה הגד ד' לדעתי. וכאן נדרשת מכם סוג של פרשנות וסוג של שיקול דעת לגבי המשמעות של מה זה מערכת אסטרטגית. מה הם המאפיינים של ESS? ומה הם המאפיינים של TPS? אז בואו נתחיל. קודם כל, אני מתחיל בזה שכזכור, מערכת ESS היא מערכת תומכת החלטה המיועדת להנהלה הבכירה, תחשבו על מנכ״ל או סמנכ״ל כאמור, ולכן בכוונה גם כתבתי, חברה בינלאומית, עם נקניק בארץ, עם נקניק בחו"ל, ממש הכל, בסדר? ומשלבת מידע פנימי וחיצוני לצרכים של קבלת החלטות אסטרטגיות ארוכות בך. אני טוען שלמרות שמדובר רק בשאלה והמידע שניתן בה לגבי סוג הדוח הוא באמת לא סופר מפורט, בסופו של יום זה דוח שעוזר לנהל את חימום הנקניק, שימו לב, בסניף מסוים מה הקשר למידע חיצוני? אין קשר. מה הקשר לדוח שמסייע לשינוי הפעילות ארוכת הטווח? אין קשר, לפחות לא קשר ישיר, כן? קשר עקיף תמיד יש. אין קשר לדוח שהולך להגיע למנכ״ל עבור חימום נקניק בסניף ספציפי. שוב, לפחות במושגים שאותם למדנו בקורס. הואיל וכאן, מדובר בדוח המיוחס לסניף ספציפי ולפעילות ניהולית שוטפת ולא להחלטה משמעותית ארוכת טווח בפניה ניצב הארגון ובהינתן שמקור המידע לחימום נקניק, אני קצת חופר, הוא פנימי ולא חיצוני, אתה לא תעשה סקר שוק כדי לדעת כמה דקות לחמם את הנקניק אחי, בוא תבדוק כמה ענקניקים נמצא, נמצאים על ה... איך זה נקרא? המסובב הזה? צלעות שלו? תבדוק כמה צריך להכניס, תבדוק כמה עובדים אני צריך עכשיו להקפיץ מהבית כי יש עומס על הנקניק, לא יודע. לכן, מערכת ESS איננה מתאימה כאן. ולכן, טענה אחת שגויה, מה שאוטומטית כבר פוסל לי, את טענה A, hey, סליחה, את טענה ד' זה היה. לגבי טענה 2, לדעתי קצת גם יותר... ‫-גם בטענה ב'. כן. לגבי טענה 2, קצת יותר קל לי לשלול אותה. טענה 2 שגויה כי בהינתן שמדובר במערכת המפיקה דוחות שמיועדים לניהול, ואני בהרבה מקרים משתמש במילים האלה ולא במילים מכובסות או ליד כדי לא לבלבל בהנחה שהניהול הוא לא אסטרטגי, משלב מקורות מידע, מיועד למנהלים בואו ניהול כוח אדם זה משהו שהוא יכול להיות גם ברמות גבוהות אבל בגדול זה במחלקה, זה בסניף מסוים בואו נרגיע עם רמת הבכירות של מי שמקבל את הדאטה הזה בסדר? הדיון מתאים יותר ל-MIS, גם על בסיס המידע החלקי הזה, בכלים של הקורס, יש לי מספיק נתונים כדי לסווג. והטענה שהכי קל לי לשלול, לדעתי, זו טענה מספר 3, היא אומרת שכל מערכת שמסוגלת להפיק דוחות עם ניהול הזמנות זה CRM. לא, CRM זו מערכת הרבה יותר עמוקה, שהדגש שלה הוא לאו דווקא רק על ניהול ההזמנות, אלא על ריכוז כל המידע לגבי הלקוחות במקום אחד, באופן שמאפשר ללמוד ממנו, לנהל את כל הפעילות מולם וכן הלאה, וזה כמובן משהו הרבה יותר רחב. טענה שלוש פעמים. שי, ש... אבל... ש... שי, יש לי שאלה, אבל CRM כן יודעת להפיק דוחות. אבל יש מערכות ניהול הזמנות שהן לא CRM. כל מערכת שאני כותב בה כמה הזמנות יש לי, ואני יודע כמה מחלקים לי זה CRM? לא, ואת... אבל בטענה כתוב אם מערכת מסוגלת להפיק דוחות, הרי שבהכרח מדובר, כאילו, בסדר, אולי הרי שבהכרח, כי רשמת כאילו רק כי זה CRM, אבל... בדיוק, בהכרח. אבל... זה בדיוק הניסוח המבלבל. אז בין נכון, בין אבל היא כן יודעת לעשות את זה, כי CRM כן יודעת, את יודעת את לעשות את זה, אבל אני לא יכול להסיק מזה שאמרו לי זו מערכת לניהול הזמנות, שזה CRM, בסדר? הבנתי. Uh, טענה שלוש שגויה, אז אתה אומרת, את שייקה דווקא לא היה קל לשלול אותה, בסדר. הניסוח טוען שבמידה ויש מערכת שיודעת לנהל הזמנות, הרי ש, ונדגיש את המילה, בהכרח מדובר במערכת CRM. אנו טועננו... גם אם CRM יש מערכת זכונות ‫מאפיינות אותה. יופי יופי, יופי. לא כל מערכת לניהול הזמנות, שזו פעולה יחסית יחסית פשוטה וספציפית, תדע בהכרח... גם לרכז את כל פרטי הלקוחות, ‫תניות הלקוחות, תלונות הלקוחות. ניהול קמפיינים שיווקיים עם הלקוחות וכן הלאה וכן הלאה או בקיצור צריך לדעת הכל בעל פה פרפקט אבל ברמה כללית מערכת CRM היא הרבה יותר רחבה זה קצת כמו להגיד כל מי שלוקח קורס סימן שהוא לומד תואר לא, אתה יכול ללמוד קורס מאוד פשוט קורס באינטרנט אתה יכול ללמוד קורס אין לי מושג מה באפיית עוגות וכן, אתה יכול גם ללמוד קורס כחלק ממסגרת של תואר, אבל זה לא מחייב. מילה בהכרח, גומרת אותי. איזה מערכת מתאימה לטענה 3, M.I.S? כן, M.I.S זה בסדר להגיד. זה יכול להיות גם CRM, כן, אם יש בה עוד תכונות, אבל זה לא מחייב. לא, M.I.S כנראה לי זה קלאסי. יאללה. שלומי לא אומר שייקה זה לא מספיק קשה, דווקא חשבתי שאלה יפה, אבל טוב. אה, אתה אומר שבגלל שכתבתי בינונית. כל השאלות קשות. האמת חשבתי שהיא תהיה בינונית, אבל לדעתי יצאה יחסית קשה. תהיה יצאה יחסית קשה, לא יודע. נקרא לה קשה? נקרא לה קשישה. כזה חצי קשה, קשישה. אולי לא תיאור מילולי נכון, אבל לבד. קשישונית. קשישונית. אוקיי. Okay. חבר'ה, שאלה מספר... אני חייב לתת על זה דגשים גם לקבוצת הערב, אני יודע שהחבר'ה של קבוצת הבוקר כבר שבעו מזה, אבל אני חייב לתת על זה. קצת על יחידה שמונה, שאלה שבע. היא לא קשה, אבל לחלקכם היא תהיה קלה, כי חלק היו במרתון של הבוקר, שובבים, עשו כפל ביצועים. קשה. ואז אני אומר כך. לפניכם... מספר טענות. הם רוצים להגיע מוכנים ביותר לבחינה, זה הכול. הם רוצים לעשות דוקטורט במערכות מידע. לפניכם <ליפ> מספר טענות. אולי התמחות. לפניכם מספר טענות. <laughs> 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 טענה אחת. אז ביקשו בשביל הדוקטורט. מעבד גרפי. לא יעקפו אותך בסוף. מעבד גרפי GPU, בסדר? מיוצר על ידי אינטל ו-AMD. טענה שתיים, נפח אחסון storage הוא המרכיב החיוני במערכת מחשב שבו קיים המידע שהמשתמש מפעיל בזמן אמת והוא מתפנה כאשר סוגרים יישומים או תוכנות. טענה שלוש, בדרך כלל, לא נעשה בדרך כלל, נעשה את זה יותר קל, חברה צריכה לשאוף ככל שהיא יכולה לרכוש את המחשבים המשוכללים ביותר שניתן לעובדיה, וזאת על מנת לשפר את תפקודם ולהגדיר ולהגדיל את הפריון. היי, שאלה יפה. חסר לך תף. או הטענות הנכונה. חסר לך תף, שייקה. לשפר את תפקודם. קודם. Uh, תודה לך. וא', טענה אחת uh, בלבד, שתיים, או ב', טענות אחת ושתיים, ג', טענה שתיים בלבד, ד', טענות אחת ושלוש, ה', hey, טענה שלוש בלבד, וו', אה, לא עשיתי ו'. טוב, נו, נעשה את זה. כל הטענות שגויות. יאללה. או הכל נקניק. ואופק אומרת לי לאכול נקניק, אני נוטה להסכים. אבל דפקתי פה קצ'ים, אתם יודעים? דפקתי. זה לא... מי שקשה לו בשאלה הזאת, אל תתרגשו מאנטון. אנטון הוא בכלל לא, לא בן אדם, זה AI ששתלתי פה. אתם אמורים להגיד וואלה קשה, לא מובן, אין בעיה, אל, אל תתביישו ממנו. בואו נראה מה בובי אומרת. בובי אומרת A, שלומי אומר ג', אוקיי, okay, מעניין. טוב, תראו, נלך טענה-טענה, ננשום עמוק, אתם תגידו לי אם אני מסביר משהו לא ברור, הכל כמובן במיקוד, מי שיפתח את המיקוד יראה, אבל בואו נראה. טענה אחת, מעבד גרפי גפו GPU, מיוצר על ידי אינטל ו-AMD הטענה הזו שגויה. אינטל, האמת... מאבד מיוצר. יפה, אינטל מייצרת CPU, ולא GPU. האמת שזה לא לגמרי מעודכן, כי רק לאחרונה, לפני כמה חודשים, היא נכנסה לתחום, אבל מבחינתנו, בתוכן הקורסי שלנו, ובמיקוד שלנו, וכל מה שהראינו, זה CPU, סבבה? ששש. אוקיי. אז אינטל מייצרת CPU ולא GPU בהקשר המחייב בקורס, בסדר? כי הכל משתנה כל הזמן וגם קואלקום יצא עכשיו עם מעבדים מאוד דומים ל-M1 וכן הלאה אז אינטל מייצרת CPU ולא GPU מבחינתנו, בסדר? ואני יודע שאני משגיח פה את הסיטואציה כי המציאות היא מורכבת יותר השם היחיד של יצרנית GPU שצריך לדעת היא המלכה של השוק האמריקאי והעולמי NVIDIA בסדר? מה שצטרכו לדעת בהקשר של יצרניות, GPU. יפה? אה... nicely done. מה עוד היה פה? שלומי אמר ששכחתי פה משהו, רגע... לא? שכחתי את זה? לא, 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 זה עבור אנטון, עבור אנטון. עבור, עבור אנטון, אנטוני, אוקיי. טענה שתיים. טענה שתיים אומרת שנפח האחסון... הוא המרכיב החיוני במערכת מחשב, סבבה, או מרכיב חיוני במערכת מחשב, ידיעה אה, פחות שייכת פה, אבל לא נורא, שבו קיים המידע שהמשתמש מפעיל בזמן אמת, והוא מתפנה, נפח האחסון מפונה, אם אני סוגר יישום או תוכנה. הטענה הזו היא שגויה, מדוע? היא יכולה לי לדבר על רם, לא יפה, על... יפה, יפה, המידע המשמש. בזמן אמת מצוי ב-RAM, ‫כאשר אני מפעיל תופנה, פותח וורד, דפדפן, whatever. המידע נטען ל-RAM באופן זמני, ‫וה-RAM, לא נפח אחסון, מתפנה כאשר סוגרים. את התוכנה. לעומת זאת, נפח האחסון, storage, מיועד לשמירה ארוכת טווח של מידע, תוכנות, נתונים. וחס, וחליל. סליחה? בדיוק, וחס וחלילה לחשוב, שהכל נמחק כשאני סוגר את התוכנה. אימא'לה, אני אסגור את הוורד עכשיו, כל הסיכומים שלי הלכו לפח, וחס ושלום. אוקיי, מלחיץ מספיק. אני אשום את זה כאן. יופי. אני עובר לטענה מספר שלוש... קונטרול C, קונטרול V. חברה צריכה לשאוף. ככל שהיא יכולה לרכוש את המחשבים המשוכללים ביותר שניתן לעובדיה. הכי משוכלל שיש, תרכוש מהר, תוציא את הארנק, יא בונקר, יא קמצן, על מנת לשפר את תפקודם ולהגדיל את הפריון. ואני אומר... בהתאם לצורך. בהתאם לצורך. מה זה חברה צריכה לשאוף להוציא כמה שיותר? אם אני... כל מה שאני עושה זה משדר שידורי זום. למה לקנות לי מחשב בחמישים אלף שקל? מה, מה זה יעזור? מה, מה זה יתרום לפריון? מה, אני אדע לחלק את עצמי על כמה מסכים? מה זה שטויות האלה? וזה כתוב גם במיקוד. הדגש המרכזי ברכישה נכונה של מערכות מחשב הוא באפיונן על פי הצרכים. המחשבים המשוכללים ביותר הם גם היקרים ביותר. במקרים רבים הם גם הכבדים יותר ויותר והרועשים ביותר כל המחשבים האלה של הגיימרים המטורפים וזה זהו בזבוז צריך לתת להם גם כן אמצעי קירור בגלל זה נכון מ... נכון יופי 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 זהו בזבוז משמעותי במידה ואין צורך בעוצמת העיבוד וה... גם צריכת ב... החשמל אולי עם זה. נכון, זה, נכון? זה, אתה יכול להסביר בקצרה מה זה ה-NVIDIA הזה? NVIDIA זה חברה שעושה המון דברים היום בתחום הבינה המלאכותית, אבל בין היתר, אם אני הולך על זה בצורה מאוד שטוחה, היא מייצרת מעבדים גרפיים. מעבדים גרפיים, מפלצות מאוד מאוד חזקים. אז אם אתה גיימר, אם אתה עורך וידאו, אם אתה עושה הדמיות בתלת מימד, תבצע פעילות שהיא גרפיק אינטנסיב בדרך כלל, אלא אם כן אתה קונה מוצרי אפל, אתה תרצה שבמחשב שלך... יהיה gpu חזק של nvidia סדרת ה-4000 או מעל ואז אתה יודע שאתה יכול להשתולל על כל העולמות בהקשרים הללו. שאני רוצה להעדף איפה זה מופיע במיקוד כי חיפשתי נגיד לגבי ה-nvidia ואינטל מייצר, nvidia אני לא בי רוצה להתקדם במיקוד. אוקיי לא יודעת <laughs> אולי יש לי קובץ שהוא לא מעודכן אני אבדוק באתר תבדקי רגע ותעדכני אותי אם אני במקרה לא עדכנתי משהו באתר, אז באהבה אני אעדכן, בסדר? תבדקי, אני אחכה לך, אין בעיה. שי, העלית את הקובץ הזה בבוקר, את מה שרשמת? הקובץ של הבוקר העליתי, אם יש בעיה ואתה לא רואה אותו, תגיד לי, אבל כן, העליתי בעיקרון. אין בעיה. אוקיי. אתה מגדיר את עצמך כגיימר? איזה גיימר, אחי, <laughs> <אני>, אחי, <laughs> אני בין... <הרבה. laughs> זה גיימר. אז מה? מה זה קשור? אתה אומר אין גיל אחי? אין גיל אהבה ואין גיל גיימינג? לא. לא. אני לא גיימר. אני... המשחקים שאני משחק, אחי, אתה תראה, זה סטריט פייטר, אלפא, טרי, זה משחקים של שנות התשעים, אחי. אני יכול לספק בקיצור, אתה נשארת עם אפל, זה מה שאתה אומר. אני יכול לספק אותם על... כן, כן, כן. אני הייתי לפני זה, דווקא היה לי מחשב שאני בניתי בעצמי, של... AMD מסדרה FX, היה פעם איזה זה, מאבד שמונה ליבות מהראשונים שיצאו וזה, אבל הזדקנתי, עכשיו אני מה אני אעשה, כלום. עכשיו בוא נראה כאן, הטענה הייתה שבויה גם, סליחה אני איתך. קום. קום? אני אקום. שילמת לי שכר לימוד, אני אקום. עכשיו אתה אומר לך לקום, אתה תקום. בוא נעשה טענה, אז הכל שטויות אחי. נעשה פה, תקום. פתרון. התשובה הנכונה היא A, כלומר אין אף טענה, כל הטענות הן שגויות. ועוד שאלה קשה, שאלה שמונה. קשה, ואחרי זה אני אעשה גם שאלה קצת על בים וכאלה, נעבור על עוד קצת דברים. בוא נאמר כך. בחברת דין קרקום, מועסקים העובדים, הבאים, <אז> מועסקים העובדים הבאים, בסדר? מחמם הנקניקים הראשי שלומי בני, אחראי על uh, ביצוע קריאות שירות על מנת לתקן מכונות חימום נקניק של לקוחות שלומי בני מצויד במחשב שתפקידו, צריך להצטייד במחשב שתפקידו הפעלת תוכנות פשוטות וכן תוכנות אופיס, בסדר? תוכנות פשוטות של תפעול המכונה, יופי. נוסיף גם את הדר, בסדר? תגובת כספים ומפרקת ברכיים, גברת... זה <אז> את... הכל הגיוני עבור הדף. <laughs> אחראית על המערך הכספי בחברה, יח... לצד זאת, היא גם מנהלת את המערך השיווקי ועורכת סרטוני, סרטונים וסרטי תדמית עם אפקטים. מיוחדים ומורכבים, הן כפרסומות של החברה והן להרתעת הלקוחות. בסדר? שוב, תשימו לב לכל מילה. ולבסוף, אתה <laughs> <laughs> הורג אותי, מי ניקח פה עוד? ניקח את גל. גל זה גבר או אישה? לא יודע. ניקח את גל. נקרא לזה כך, שנייה חכו, אחראית, איסוף נקניקים רקובים, אני לא אגיד גל, שהיא לא תיעלב לי, אנטון, לך לא אכפת, אתה זורם איתי, נכון אחי? אנטון. בסדר? אין מה להשיף. אוקיי, עכשיו, לפניכם מספר טענות. ‫בסדר? כך. טענה אחת. שלומי, או חשוב מאוד לרכוש לשלומי בני מחשב עם מעבד אפל M1 ‫בלבד. ‫טענה שתיים. חשוב לרכוש לאדר מחשב שכולל GPU נפרד של NVIDIA. טענה שלוש, כדאי, <laughs> תורג אותי, תורג אותי עם התיאור, <laughs> כדאי äh, לרכוש לאנטון, די <laughs> תורג... <laughs> אל תצחיק אותי אנטון, <laughs> כדאי לרכוש לאנטון, <laughs> מחשב עם מעבד AMD בלבד הטענה או הטענות, הנכונה או הנכונות, תראו זו שאלה קשה יש בה גם חפירה כזאת, וזה אתה רואה אותה אתה נלחץ, א' טענות 1 ו-2, ב' טענות 2 ו-3, ג' טענה 2 בלבד, ד' טענה 1 בלבד, ה' hey, כל הטענות שגויות. Yeah. NVIDIA <laughs> זה <laughs> רק היתרון היחיד של GPU? זהו, שזה קצת חוצפה ממני לה... עבורי להגיד את זה, כי, כי אינטל, לא... נכון. נכון, אינטל יצאה עכשיו עם סדרת ארק, ו... אבל לא מדבר ו... על רייזן בכלל. AMD יצאה עם רדיאון, נכון, אבל לצרכים של הקורס אנחנו צריכים שאתם תכירו רק את NVIDIA בעולם ה-GPU, ולמרות שזה נשמע מאוד מגמתי, אני מעגל את הפינה הזו הפעם, אתה צודק. אני, אני, אני מערער פשוט. עוד נחשוב שיש לך עוד מניה. עוד אני מערער, רדיא. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. תתייחס לעולם של הקור, שחק את המשחק שלי, מה שנקרא. חשבתי שם במניה או לא, לא. עשיתי בזמנו סיבוב מאוד קטן על אלווידיה לפני הפיצוץ הגדול. לא נגעתי במילימטר, מאז שהזדקנתי העברתי את כל התיק למניות דיווידנד. לכל מיני מניות תעשייה, מניות הלטקר, מניות משעממות. שאני רק מקבל... אתה בוכה על זה. שאני רק... לא, לא בוכה. בגיל מסוים אתה מחפש שלווה ולא להתעשר. כבר יש לי בוגטי בשני צבעים, מה אה, אין צריך עוד צבע? וואו, אה, אוקיי. עכשיו, אוקיי. אז בוא נראה, גל אומרת שהטענה הנכונה היא דלד. אוקיי, שלומי אומר דווקא בית. אוקיי, ובנימין אומר אז פה התפלגות מאוד יפה של החבר'ה שהשיבו. בוא נראה, נלך לאט לאט. טענה אחת, חשוב מאוד לרכוש לשלומי בני מחשב עם מעבד M1, בואו נראה. אני טוען, הטענה שגויה. אמנם, ואני אפל שיפ, אז אני הראשון שיגיד את זה, אמנם דנו ביתרונות שהם קיימים ברמה מסוימת של מעבדי אפל M1, יחד עם זאת, eh, המחשבים, שוב, תלוי במה בדיוק שלומי רוצה ומה הוא מעריך, הם כן יחסית יקרים, שוב, יחסית להצעות לואו-אנד של מייקרוסופט, למרות שיש גם יתרונות, eh, לא מאפשרים שדרוג, ופועלים היטב, בעיקר תחת, נקרא לזה, האקו סביבת מערכת ההפעלה של אפל. עכשיו תגיד, שואל, לא כתוב במילים האלה במיקוד. נכון, אני מדבר איתכם כמו בן אדם. בגדול, מה שצוין במיקוד זה שחלק מהתוכנות לא נתמכות בצורה מלאה בסביבת האקו-סיסטם של אפל ובמעבדי M1. תוכנות לא עובדות מספיק טוב, עובדות חלקית וכולי. באופן כללי, אפשר לראות ששלומי בני היקר משתמש בתוכנות פשוטות מאוד, וגם אם ישקול לרכוש אפל M1, מסיבה של יתרונותיו קשה לחשוב או קשה להצדיק משפט כמו חשוב מאוד לרכוש לו דווקא מחשב כזה בסדר מתי אולי היה אפשר לדבר על זה ואז אולי אפשר להגיד גם לא חשוב מאוד אלא שיש יתרון אם הייתי אומר ששלומי עובד בסביבה של אפל ששלומי צריך אחד האלמנטים הכי חשובים לו זה היעילות וזמן העבודה והסוללה וכל היתרונות האלה ואז היה אפשר לדבר על זה אבל סתם משתמש באופיס? ולהפעיל תוכנה שיודעת לעשות ריסטארט למכונת נקניק? לא יודע. קצת נראה לי אוברריצ'ינג. טענה שתיים. חשוב לרכוש להדר מחשב שכולל GPU נפרד של NVIDIA. אתם צודקים עם הערעור שלכם, אז אני אתחיל בדיסקליימר. בסמסטר הנוכחי, אכן לא דנו ביצרניות נוספות של GPU, פרט ל לא יפה מצידי, אתם צודקים, לא מקצועי, זה עניין של הפחתת חומרים. זוהי היצרנית העיקרית והמובילה של GPU, ולטובת המבחן צריך להכיר רק אותה, כאילו רק היא קיימת בעולם, לא מדויק ככל שזה יהיה. ספציפית לגבי הדר, הואיל והיא נדרשת במסגרת תפקידה, לא רק לשבור ברכיים, אלא גם לערוך סרטונים שלפי הנאמר כוללים אפקטים מורכבים, אני בכוונה הדגשתי אפקטים מורכבים כי אתה יכול להתחיל להתחכם, להגיד לי לא, אולי זה סרטון מאוד פשוט, לא, לא, לא. אם אתה מדבר על אפקטים ויזואליים מורכבים, אני דוחף אותך לעולם של דרישות גרפיות חזקות. משמעות היא שנדרש מעבד גרפי חזק, ומבחינתנו מדובר ב-GPU נפרד של NVIDIA בהקשר הזה. לכן... שי, אפשר שאלה? בבקשה. אם היית אומר שהיא גם צריכה CPU נפרד, זה גם יכול להיות נכון, כי אתה אומר, שמע, היא גם צריכה מעבד חזק, בנוסף לכל הגרפיקה שצריכה להתנהל פה, וגם רם חזק. RAM חזק. צריכה בעיקר VRAM חזק, אבל uh, כן. כן, אתה צודק, אין מה להגיד. טענה שלוש, כדאי לרכוש לאנטון מחשב עם מעבד AMD בלבד. רגע, מה אנטון עושה בחיים? הבנתי. נו. אבא במשרה מלאה. מה? מה? אבא במשרה מלאה. יואי, נראה. באמת. הטענה שגויה, בסדר? ודרך אגב, או לא דרך אגב, לא הצגנו בכלל שיקולים לבחירה בין AMD לאינטל, בסדר? כל דיון העוסק בנושא בהכרח שגוי בקונטקסט המבחני, בסדר? יש קצת הבדל בין אה, המעבדים האלה וקצת שיקולים, אבל בגדול זו אותה ארכיטקטורה, בגדול אתה בוחר ביניהם, לא, לא דיברנו על שיקולים מפנימיים. אוקיי, אה, זהו, אז אם אה, רק שתיים נכונה, לדעתי התשובה הנכונה היא ג' יופי. ואז סוף סוף סיימתי עם הדבר הזה. יש לכם עוד שאלות ממגוון הקשרים כאלו על יחידה שמונה, אבל אולי בקצת זמן שיש לנו, אנחנו נעבור לנושאים קצת אחרים, לא לעשות כאילו הכל אותו דבר, הכל ביחידה שמונה, כאילו רק זה קיים. ולכן אנחנו נפתור עוד כמה שאלות, לאו דווקא סופר קשות, אתם יודעים. אני אשמח לעוד שאלות על CRM ו-ERP, בבקשה. יפה. אז לפני זה אתה תקבל שאלה בינונית, שאלה מספר תשע, בסדר? שהיא בינונית, ככה. לפניכם מספר, רק ככה. אנטון מעוניין להקים פלטפורמה מקוונת. הפעם אתה מתקן למשהו טוב, אני מקווה. לגמרי, שמטרתה... לאפשר מסחר בלגו משומש, נקודה. לפניכם מספר טענות. טענה אחת, אם הפלטפורמה משרתת בעיקר גורמים פרטיים, מסחר ביניהם, מדובר במערכת P2C. טענה שתיים, אם הפלטפורמה משרתת בעיקר גורמים פרטיים, מסחר ביניהם, אך קיימת אוכלוסייה מאוד מצומצמת של עסקים הפועלים דרך הפלטפורמה בהיקף מוגבל, לא נוכל לדעת האם המערכת או הפלטפורמה היא B2C או C2C. וטענה שלוש, אם הפלטפורמה משרתת בעיקר גורמים עסקיים, מסחר בלגו משומש בין חברות, מדובר במערכת C2C, משום שאלו ראשי התיבות של קורפוריישן, Two corporation, corporations, זה חברה. ואז הטענה או הטענות הנכונה או הנכונות. א', טענה אחת בלבד, ב', טענה שתיים בלבד, ג', טענות אחת ושלוש, ד', טענה שלוש בלבד, וה', כל הטענות שגויות. כל הטענות שגויות. אני רוצה לשנות את סיווג השאלה לקשה. טענה 2 אני אסביר גם למה. טענה 2 אומרת שזה משמש בעיקר גורמים פרטיים. זה C2C, אז בגלל זה אתה יכול לעשות את הבידול הזה. יפה מאוד אמרת. נלך אחד-אחד. טענה ראשונה. הטענה אומרת שאם הפלטפורמה משרתת בעיקר גורמים פרטיים, מדובר במערכת P2C. אז כמובן שההגדרה של מערכת מסחר אלקטרוני, מקוונת, שמשרתת גורמים פרטיים, בעיקר גורמים פרטיים, היא C2C דווקא, ולכן הטענה הזו שגויה. אני קופץ ברשותכם דווקא לטענה מספר 3, כי יותר קל לי להתחיל מלקל אל הכבד, ואלימינציה זה אחלה כלי, במיוחד כשאתה פותר מבחנים. טענה שלוש אומרת, שאם הפלטפורמה משרתת בעיקר גורמים עסקיים, מדובר ב-C2C, וזה לא נכון להגיד שזה קורפורשן to קורפורשן, זה קונסיומר או קסטומר, לא משנה, מול קסטומר או קונסיומר אחר, ולכן הטענה שגויה. המושג C2C משקף מיקוד במסחר בין גורמים פרטיים, consumer to consumer. זה שכתבתי קורפוריישן והתחכמתי, זה סתם, חסר משווית. ועכשיו אני עובר לטענה שמבדילה בין תותחים לתותחי על. בואו נראה. טענה שתיים אומרת, אם הפלטפורמה משרתת בעיקר גורמים פרטיים, אבל קיימת אוכלוסייה מאוד מצומצמת, של עסקים שפועלים דרך הפלטפורמה ובהיקף מוגבל. אני לא יכול לדעת האם זה B2C או C2C. ואז אנחנו אומרים את הדבר הבא: הדילמה של רבים מהסטודנטים והסטודנטיות בשאלה זו, נובעת מכך שלכאורה הפלטפורמה משרתת גם גורמים פרטיים וגם עסקים. נקודה. יחד עם זאת, יש המון פלטפורמות שמהוות C2C מובהק ועדיין קיימת בהן פעילות עסקית זה פשוט לא המיקוד או המסה הקריטית או המבנה של הפלטפורמה רגע? למשל זה טעות, זה טענה שהיא טעות כי הוא אומר לא נוכל לדעת האם הפלטפורמה יופי למשל יד שתיים היא פלטפורמת C2C בהגדרה. האם אין עסקים שמציעים שם מוצרים למכירה? ודאי שיש, זה פשוט לא המיקוד. פייסבוק מרקטפלייס היא פלטפורמת C2C. האם אין עסקים שמוכרים שם? ודאי שיש. פלטפורמת. אם אתה מצפון תל אביב איזה פלטפורמת צריכי, האם אין עסקים שמוכרים שם? ודאי שיש. במילים אחרות, אל תשללו את הסיווג של פלטפורמה רק לאור העובדה שנקרא לזה השתרבבו, נכנסו לשם מספר משתמשים מסוג אחר. הקביעה תהיה לפי המטרה המרכזית, הראשית, המוגדרת של הפלטפורמה ולקוחותיה העיקריים. ספציפית כאן, הואיל ונאמר מפורשות שעיקר הפעילות והתכונות וכולי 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 היא מול פרטיים, הפלטפורמה תהיה, סיווג יהיה, C2C, ואני יכול לומר זאת, ולכן הטענה שלפיה לא ניתן לסווג, לא נכונה. יופי, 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 יופי. וזה אומר שהתשובה היא... אייס לי שאלה? שאלה בינונית עשר. אוקיי. Okay. מבין הבאים או לפניכם מספר טענות לגבי מאפיינים פוטנציאליים, לא בטוח שהם נכונים, של ERP. מאפיינים או היגדים, אמירות, נתונים, וואטאבר. טענה אחת, חברת סאפ היא אחת מהיצרניות המובילות בתחום ה-ERP. טענה 2, מערכת ERP מתמקדת באפסל לקוחות. טענה 3, מערכת ERP מיוצרת, בין היתר, על ידי אחת השחקניות. המובילות בתחום סיילספורס אפשר אפסל אולי במילה אחת, אין בעיה סיילספורס וטענה ארבע מערכת CRM מיועדת לשילוב כלל התהליכים העסקיים בארגון והטענה או הטענות הנכונה או הנכונות, ואז יהיה כאן, הופ, א', טענה אחת בלבד, ב', טענות אחת ושתיים, ג', טענה שלוש בלבד, ד', טענות שלוש וארבע, וה', כל יתר הטענות, או כל הטענות שגויות. <אח> ‫בינתיים, אנטון אמר שרק טענה ארבע נכונה, תכף נראה. תעזור, אני רוצה כן סליחה. צריך פשוט את הטענות הנכונות. אוקיי, okay. אז נלך טענה-טענה. טענה אחת אומרת שחברת סאפ היא אחת מהיצרניות המובילות בתחום ה-ERP והטענה הזו בפני עצמה נכונה, אנחנו הדגשנו את סאפ באחת מתור היצרניות המובילות בתחום הזה ולכן זה מתאים לי, בסדר? הטענה נכונה וזה מופיע כמובן גם ב... סאפ היא לא יצרנית, סאפ זה תוכנה, זה בתוכנה, היא לא יצרנית כן, הכוונה היא מספקת אימפלמנטציה של מערכות ERP. אם הוא כתב בסדר. לא יצרני. אוקיי, אז אולי המילה יצרנית, אנחנו נשפר אותה. אני לא... אחת מהמובילות. בסדר? זה לא באמת קריטי לי הסמנטיקה בצורה הזאתי, כי יש שאלה מה זה יצרן וכולי, אז בסדר. אז השאלה עצמה לא ברורה, הטענה עצמה לא ברורה. אם הייתי קורא את הטענה האחת, לא הייתי מבין אותה בכלל. אז הנה, אבל עכשיו בתיקון זה מובן? לא, אם היצרני תאמנתי, אם לא היצרני תאמנתי, מה זה חברת סאפ יחד תמרות ה ARP? היא בתחום של ERP החזקות ביותר, כי כתבנו ממש במיקוד שהדוגמאות תעשייה של חברות שיודעות לייצר, להטמיע, לספק שירותים בתחום ה ARP זה חברת סאפ, נתנו את סאפ ונתנו את אורקל, בסדר? מה השני? אורקל, אני ארשום, הדוגמאות שהענקנו ראו גם במיקוד לגבי חברות העוסקות במתן פתרונות בתחום ה-ERP הן אורקל וסאפ. זה מופיע בבולט איזה? השלישי. ראיורטי לא בתחום? לא בא מהמובילות? סליחה? ראיורטי לא מהמובילות? כן, גם, גם. אבל אנחנו כללנו eh, במיקוד רק את שני אלה ולכן רק על שתיהן אני אשאל. Eh, טענה שתיים, שזה סוג של עיגול פינות מאוד חזק, אבל אתה יודע, קצת להקל ברוח התקופה. טענה שתיים, מערכת ERP מתמקדת באפסל ללקוחות. המילה המתמקדת היא קצת בעייתית, מבחינתנו הטענה הזו שגויה, כי גם אם היא מסוגלת לעשות את זה כחלק מהרכיבים המאוד משמעותיים ומגוונים שלה, מערכת ERP מתמקדת בשילוב המידע מכל שלבי התהליך העסקי, הטיעון בדבר מיקוד בהיבט מאוד ספציפי הקשור ללקוחות פחות מתאים למערכת רחבה כזו, בסדר? זה CRM, לא הפסל? נכון. גם אם זה היה CRM זה היה ניסוח קצת מעצבן, כי השאלה הגדולה היא מה זה מתמקדת, שי, עושה מלא דברים, איך אתה יודע שהיא מתמקדת דווקא בזה? אבל היה ליטה לשלול לי את זה כשמדובר ב-ERP, כי ברור כאן שהפוקוס הוא מה זה רחב הרבה יותר, אז לצמצם את זה ליריעה של זה הדבר הכי חשוב, זה קצת בעייתי. טענה שלוש, Salesforce היא מספקת פתרונות בתחום של CRM יותר, ולא ERP, אז הטענה שגויה. ההקשר של Salesforce, כניתן בקורס, היה בתחום ה-CRM ולא ה-ERP. זה, ואחרון חביב, טענה ארבע, מערכת CRM, טוב, זה, זה כאן. Uh, הטענה שבויה, מערכת CRM מתמקדת בניהול קשרי לקוחות. Okay. Uh, וזה מוביל אותי לפה. ולפה, זו התשובה, כמובן... מה היה נכון פה? א'. א'. יופי. אגב, אני צריך לברוח מכם. באיזה כיתה אתם תהיו? צריך לברוח. עוד לא יודעים. זה כיתה של הערב הכי עצבני, כל היום <אז> צורקים. <אז> צריך לברוח מכם ללכת לכיתות של הבוקר, אז תגידו לי באיזה כיתות אתם, אני אשלח אליכם את המתרגל. גם תרגלת. יש לי מתרגל אחד שדומה לאייל גולן, מתרגלת אחת גם זהב טהור. אז תגידו לי מה אתם מעדיפים. גם דומה לאייל גולן? היא רק תרתי עכשיו. לא, היא מהממת. אתה יודע, זה היה מצחיק. הקבוצה שנבחנה ב-28 ביוני, התחילו לצרוח שם. כאילו הייתי צריך להרגיע אותם, היה מה זה מצחיק, אתה לא מבין. אוקיי. נלך נלך לפה. לפה, אוקיי. בוא נעשה עוד שאלה כיפית כזאת. מקווה שנתנסח יותר טוב. שאלה 11, נעשה אותה בינונה. לא נסגור עם שאלה שאלה בינונה. ‫מספיק טוב. ‫ואז נאמר. לפניכם מספר טענות. יאללה, טענה אחת, להטמיע ERP, זהו הליך פשוט, שסיכויי ההצלחה שלו מאוד מאוד גבוהים. טענה שתיים, להטמיע ERP, ‫עשוי לשפר את הפרודוקטיביות, פריון, בחברה. טענה שלוש, אממ, בוא נעשה פה, כן. מבין המאפיינים של מערכת ERP ניתן לכלול אינטגרציה, שילוב של מידע כלל ארגוני. טענה 4, מערכת ERP היא מערכת שמסייעת לרכז במקום אחד את מכלול היבטי פעילות הארגון. הטענה או הטענות, השגויה או השגויות, שימו לב, כבר הופכת השאלה לבינונית כי אני שואל מה שגוי וזה מעצבן, א', טענה אחת, ב', טענות אחת ושתיים, ג' טענה שלוש בלבד, נעשה את הבלבד הזה אני רגיל, וארבע טענות שלוש וארבע, והי, כל הטענות נכונות דווקא ולכן אני לא כל כך יודע במה לבחור. אז רבים מכם אומרים, במיוחד אנטון, שייקה התשובה היא ד', לא יודע לדעתי, תראה, דלת היא באמת uh, מייצגת היגדים נכונים, אבל תשים לב אנטון ששאלו אותך מה שגוי, בסדר? אז uh, בעצם אני צריך לעשות כאן סוג של צ'קבוקס uh, הפוך כזה, לבוא ולהגיד מה שנכון, אותו אני לא בוכה, בסדר? נו, אמרתי אחד, מה הבעיה? <laughs> כן, אבל uh, אתה אמרת גם שאתה רוצה דלת, אז תכף נראה, אז בוא נלך על זה. אה, סבבה. אחד אחד, הנה פה, ואז נאמר. הטענה הזו, טענה שתיים נתחיל מזה, הטענה נכונה, בסדר? ראינו את זה גם במיקוד, לאור שילוב המידע וזמינותו ברמה הכלל ארגונית, מערכת ERP שמיושמת היטב, יכולה להסדיר את זרימת המידע בארגון העסקי, וכך לשפר את תפקודו ואת פריונו, כי... יתרונות של זמינות מידע, כמובן ידועים. שי, האם היה, היה כתוב בטענה בהכרח, לא רק עשוי, בהכרח ישפר? בהכרח הייתי שולל. אוקיי. Okay. איזה דבר לא בהכרח משפר. תעלו לא איך מטמיעים אותה, לא? בדיוק. אם אנטון מטמיע אותה, אז זה יעבוד. אם אני אטמיע אותה, זה יראה כמו פרצוף שלי, זה ההבדל. בקיצור, אף שכתוב תגיד... בהכרח לפסול. כן. בהרבה מקרים, לא הייתי אומר. טענה שלוש, מבין המאפיינים של מערכת ERP, בין היתר כוללים אינטגרציה, שילוב של מידע הכלל ארגוני, הטענה נכונה לפי ההגדרה של ERP, זה בסדר? וטענה ארבע, מערכת ERP מרכזת את כל ההיבטים של הפעילות, כן, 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 כן. ועכשיו אני עובר לטענה מספר אחת הייתה טענה בסגנון הזה, במבחנים של סוף החודש, סוף חודש יוני, שבה סטודנטים היו ככה קצת מנוקנקים וקצת התלבטו ונבהלו, כי הם אמרו, תשמע שייקה, זה נראה לי דווקא נכון ואני מפחד לשמור. ואז אמרתי להם בצורה מאוד נחמדה, תקשיבו טוב, תחשבו על מה זה מערכת ERP, בסדר? ואז תחשבו בהתאם האם באמת נראה לכם שזה עניין פשוט כי גם אם אתה לא זוכר לפעמים זה עניין של היגיון ואז אתה אומר כך, הטענה שגויה, בסדר? לאור המורכבות של מערכת ERP ההיבטים המרובים של השלבים התהליכיים שבהם היא מעורבת וכיוצא בזה במקרים רבים הטמעה של מערכת כזו נקלט בקשיים ואו בכישלון פוטנציאלי, שוב יש על זה גם במיקוד אתם יכולים לראות, בשורה התחתונה התשובה שלנו היא א. שואל אותי דין קרקום, האם יכולה להיות שאלה של טענות שגויות? כן לא הרבה כי זה מעצבן לקרוא את זה אני יודע, זה בהרבה מקרים דורש לי קצת ממני קצת יותר זמן אה, ריכוז מאשר שאלה רגילה שאני רגיל אליה, כי אני צריך לסמן מה נכון, מה לא, ואז לסמן זה כזה טיפה טיפה, אה, לא רוצה להגיד מיינד אה, פליפ, אה, אבל מיינד פליפ, אבל יכול להיות משהו, תשים לב. אז זה לגבי המתוקי הזה, אה, ואנחנו מתחילים אה, להתכנס כבר לשלבי סיום, ולכן, כן, 11 שאלות זה לא רע בכלל, ביחד עם הבוקר זה עוד מבחן לדוגמה, אנחנו גולדן בראון. ויש גם שאלות, אגב, אתם ראיתם את השאלות? יש גם שאלות מאוד יפות בתוך הקבצים של המרתונים הקודמים, לא יודע אם יצא לכם לראות. יהיו שאלות שהן קצת מעצבנות באורך, כן, כן, גם זאת שאלה קצת מעצבנת, אבל יהיו גם שאלות קצרות, יחסית מאוזן. יחסית מאוזן. אין הרבה שאלות ארוכות, אתה זוכר את השאלה על הקקי? עושה רגע את השאלה על הקקי, לא עשינו שאלות קשות, גלגול, זה אין מה עכשיו לטחון את העולם. בוא נסתכל פה, אתם ראיתם את השאלה על הקקי? שלא תיבעלו ממנה, דקה, אני אראה לכם. שנייה, אני אמצא לכם אותה. מה זה שאלה על הקקי עכשיו? סליחה, התכוונתי גללים, גללים אומרים, נכון? באקדמיה. אני רוצה שאומרים. <laughs> גיל השלשת, לא גללים, תדע לך שהמילה הכי יפה לזה זה, זה גללים, דקה אני אראה לך, אני נכנס לזה עכשיו כי דיברתם באמת על שאלות, והאם תהיו... תהיינה שאלות ארוכות, מפחידות, אני רוצה שנייה להראות לכם פה משהו אנחנו ניכנס לערב, רגע רגע רגע, יום שלישי אתם ערב חומרי למידה, שנייה אחת אני משתף לכם, נעשה דסקטופ פה מחברת אלקטרונית, קודם כל אתם רואים פה מיקוד לבחינה עדכני? אה, זה חרבות ברזל אבל, שנייה, טעות שלי. יום שלישי לא חרבות ברזל, רגע, יום שלישי חמש וחצי, כאן זה לא חרבות? לא, יופי, בואו ניכנס לפה, תודה רבה. כאן יש ריכוז חומרי למידה, יש כאן את הקבצים של המרתונים, גם מרתון בוקר. במחברת אלקטרון יש מיקוד לבחינה סופי, שבו יש את כל מה שעברנו עליו. ובקובץ מרתון, לדעתי זה היה מרתון בוקר, בואו נראה אם זה זה, אני אוריד אותו, שנייה. רוצה להראות לכם שאלה אחת, כאילו מפחידה, לא באמת אבל. כאן. או, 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 או. בבקשה, שאלה תשע. זה קובץ מרתון בוקר של 26 ביוני, בסדר? תראו את כל הקבצים של המרתונים, גם של כיתות אחרות, זה עוד שאלות טובות, ארוכות. לא זוכר אם פתרתי אתכם גם שאלה כזאת, השאלה הזו אפילו בשיעורים, אבל הנה דוגמה לשאלה שנראית מאוד מפחידה, בסדר? הרבה סטודנטים אומרים היא קשה ממש, תראה כמה אתה כותב, ובתכלסי לא. עכשיו אני אקרא אותה בקול, אני אגיד ככה. איתי, אדם יצירתי וחובב קולינריה, סבל מילדותו מקצת קקי בתחתוני, והוא ניסה למצוא פתרונות יצירתיים לבעיה זו. יום אחד עלה בראשו רעיון מבריק, להקים עסק לייצור נקניק גורמה, שמחומם בצורה מיוחדת, שתסייע לו לשמור על מאיים תקינות. הוא הקדיש ימים ולילות לפיתוח המתכון המושלם, מכירת חומרי גלם איכותיים, וייצור הנקניקים במו ידיו. עם הזמן החל לייצר נקניקים באיכות גבוהה והיה מוכן לצאת לשוק. כשהעסק שלו החל לגדול, הוא הבין שצריך לנהל את כל תהליכי הייצור, ההזמנות, ההספקה, בצורה יעילה ומסודרת יותר. איתי הבין שהשלב המסובך ביותר הוא ניהול כל התהליכים בעסק בצורה יעילה, מיהול מלאי, הזמנות, ייצור, הספקה, כי המערכת הקיימת לא הייתה מתואמת לכל המורכבות המטורפת הזו. לכן הוא פנה לצוות מומחי IT, וביחד הם בחרו במערכת מתקדמת שתוכל לנהל את כל תהליכי הארגון בצורה אינטגרטיבית. המערכת החדשה אפשרה לאיטל לנהל את כל שלבי היצור, האספקה, מעקב אחר הזמנות, ייעול תהליכים, שיפר פרודוקטיביות, צמצם עלויות, וסיפק ללקוח נקניק בצורה יעילה יותר. הנקניקים שלו הפכו לפופולריים יותר מאי פעם. והעסק של איתי שיגשג, תוך שהוא מפסיק להיות עם קקי בתחתונים. והשאלה היא, איזו מערכת הקים איתי? אתם מבינים? ירפי. אתם מבינים? אתם יכולים להגיד, שי, זה קשה, כל שאלה היא ארבע, לא הוגן. אמר אה, לכם, חבר'ה, כבר מההתחלה, נכון? אתה יכול קודם כל לדלג על מה שלא רלוונטי בקריאה, זה סתם כאילו סיפור רקע, אבל גם באופן כללי, מה, מה אתה רואה פה? אתה רואה ניהול כל התהליכים, כל התהליכים, כל התהליכים. בדרך כלל כשיש שאלה שהיא חופרת, אתם יודעים, זה תדעו כאילו קטע שלי, אני אומר, אני לא יכול גם לחפור לבן אדם וגם לבלבל אותו. שאלה מבלבלת בדרך כלל תהיה עם משפט או משפטים קצרים. אם זה חפירה, זה בגדול אומר בוא נראה שבן אדם יודע לקרוא אירוע, לא נלחץ, בדרך כלל זה יוביל אותו לכיוון חד משמעי. בסדר? אז אני לא יודע, מה דרגת הקושי של זה? זה קשה לכם? לא יודע, חשבתי מי תומי בכלל. דרגת קושי בינונית. אה, בינוני, אוקיי, אתה מבין? זה כאילו הקשה. עכשיו, תבינו שאת ה... אני גם השתדלתי לבנות את המבחן בצורה כזאתי, שהערבול של השאלות הוא בצורה הגיונית. מה זאת אומרת? תראו כמה מחשבה אני משקיע. אני אמרתי, יש קטע במבחנים מעורבלים, לא יודע אם אתם מכירים את זה, אוטיסט תמיד הטריד, אתכם כנראה לא, שמבחנים מעורבלים הם מבחנים שבהם הם, אתה, הם, יכול להיות שאתה תקבל שאלות ראשונות שהן קלות, ותאבד את כל הביטחון, סליחה, שאלות שהן קשות, תאבד את כל הביטחון, חבר שלך יקבל שאלות ראשונות את כל הקלות, וזה יזנה לו ביטחון, מבין את הכוונה? ואז אני אמרתי, לא, אני מחלק את השאלות לרמות קושי, מבחינתי, פחות או יותר, כל המקבצים של השאלות הם יורבלו, אבל הם יורבלו בצורה כזאת שלא יכול להיות שסטודנט מסוים יידפק עם כל הקשות בהתחלה ולסטודנט השני נדפוק אותן בסוף כי זה כאילו יכול לייצר, למרות שאתם מנוסים בבחינות, זה יכול לייצר סוג של תחושות שונות בין סטודנטים ואני אומר לא רוצה, רוצה שכולם ירגישו אותו דבר. ולכן אתם תראו שגם uh, השארתי בהרבה מקרים את השאלות היותר מורכבות להמשך או לסוף כדי שיהיה לכם טיפה טיפה יותר נעים ותקבלו קצת ביטחון, ספתח ככה נעים וכיפי וגם לא יהיה הבדל בין סטודנטים שנובע מתחושת ביטחון שונה שמקורה בהקשרים של סדר שאלות מאוד שונה אני יודע שזה לא משפיע על כולכם, חלק אומרים אכפת לי שייקה, אבל חלק כן, במיוחד כשיש שאלה מבלבלת, זהו, so, שתדעו שהשתדלתי לחשוב גם על זה זהו, עכשיו גל אומר את שייקה אם אפשר יותר שאלות ארוכות תראי, אני לא חושב שזה הוגן, כי מבחן של 90 דקות, אני לא רוצה לתת יותר מדי סיפורים, זה מעייף. אני יכול לתת סיפור אחד, גג שניים. כל השאר יהיה באורך סביר, ואגב, אפילו בשאלות שפתרנו היום, בחלק מהן האורך הוא משמעותית יותר מרוב השאלות במבחן. אבל אמרתי, בואו נעשה לכם את ה-Worst Case scenario, בסדר? אה, לא, לא אמרתי שאני לא אתן הרבה שאלות כאלה, אופיר, אל תדאג, פשוט גל ביקשה ואמרתי לה שזה לא סביר בעיניי. לתת uh, מבחן כאילו ספר, אוקיי? Okay. Uh, בסדר. אני מאמין דווקא שיהיה קשר הפוך, כלומר דווקא בשאלות הארוכות uh, תהיה הצלחה מאוד גבוהה, אבל נראה. תשמעו, בסופו של יום, מעבר לתחושות שלכם, אתם יכולים לצאת מהמבחן מבסוטים, לא מבסוטים, עניין של טעם, בסוף אנחנו במערכות מידע, הנתונים מדברים. יש לנו גם סטטיסטיקות של אחוזי מענה על כל שאלה, יש לנו מקדמי מתאם של זה נקרא Alpha Kronvach כדי לראות מה השאלה מודדת, יש לנו מתאם בין השאלה לבין הציון הכללי כדי לראות האם סטודנטים מצטיינים גם טעו בשאלה הזאת ואז זה יכול לעזור לנו לקבל החלטה, אז אנחנו כן משתדלים, משתדלים שהניסוח של המבחן יהיה יותר מוקפד מניסוח של שאלות באתר וכולי כי במבחן אנחנו יודעים שהרגישות יותר גבוהה, אז אנחנו מאוד משתדלים להיות חד משמעיים, וזה עובר בין כל צוות המרצים, ומורן, אה, יכולה, ומורן עשתה על היגעות, וחלמיש עשה על היגעות, ועידן עשה על היגעות, וליאם מיסן עשה על היגעות, שלא עושים את זה בשיעורים השוטפים, אז מקווה שזה גם יעזור, ויהפוך את השאלות לכמה שיותר בהירות. מעבר לזה אני נמצא במהלך המבחן, ואם לא תקבלו אותי, סביר להניח שלא תקבלו אותי, אתם תקבלו את אייל גולן, או את אה, שיר אז זה לגבי זה, וגל שואלת מאיפה אתה ממליץ ללמוד בשביל מי המחברת סילה או מיקוד? אז התשובה היא חד משמעית מיקוד, ורק אם משהו במיקוד לא ברור אז תלכי למחברת או לסילה מה שנראה לך יותר כיפי כדי לקבל עוד הסבר ולהרחיב וכמובן אפשר גם לשאול אותי. שי, קשה. יש לי שאלה, uh, אתה נבעת דוגמה במיקוד למערכת, uh, להזמנות של מלונות לבוקינג או uh, הזמנות מוצרים מאמזון. עכשיו זה תהליך שהוא גדול, לא הבנתי למה זה נגיד TPS ולא ERP. כמובן שהרכיב הספציפי שבא ומתעד את הדבר הזה באופן מיידי, הרי העולם האמיתי מורכב בדרך כלל ממערכות שהן מאוד רחבות, בסדר? במערכת שהיא מאוד רחבה, זה בהרבה מקרים גם לא רק ERP, כי זה מחובר לך למלוא, למנוע של האי-קומרס, ועושה לך אינטגרציה משעדות חברתיות, ו, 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 ו. אז אפשר... רק החלק, אז התכוונת שם רק לחלק של ההזמנה עצמה? בדיוק. כן? סבבה. בסדר. בסדר גמור. שאלות, אם יהיו שאלות נוספות, מעבר להיום, אני גם לא בורח, אבל אפשר לשאול אותי דרך פניות למרצה זה הכי טוב. יכול להיות, רגע, מתי המבחן שלנו? שנייה אחת נתנו לי לראות. יום חמישי הזה בתשע. יום חמישי בתשע. תשע? לא, בתשע בערב? לא. אתה בתשע בבוקר, אליך אני של הערב. אלה שצועקים, דקה, איפה הם? כן, רגע, רגע. אולי מחר אני אעשה גם שעות קבלה טלפונית. ומי שירצה, אני אעשה אולי שעת קבלה טלפונית בבוקר ובערב, כדי שמי שלא רוצה לשאול דרך פניות למרצה, עשיתי את זה עם החבר'ה של משאבי אנוש, והיו איזה חמישה שישה שהתקשרו וזה עשה להם סדר, אז נראה. סמס בוארצה סבבה. בואו נראה רגע, מה עוד שהיה כאן? אין בעיה, גלגול, בואו נראה מה היא אומרת. זהו, אז איך אפשר לשאול אותי? אז אמרתי, פניות למרצה, ואני כנראה אפיץ גם שעת קבלה, בעזרת השם. Um, האם אתה ממליץ לעבור על כל השאלות שהעלית מהמרתונים ולא מהסילה? ואני אומר, כן. אם את צריכה או אתה צריך לבחור, um, חד משמעית, שאלות של מבחנים לדוגמה ודברים מהסוג הזה. זה הכי חשוב, כי הסילה היא אחלה, היא טובה לשאלות הפשוטות, אבל השאלות הפשוטות בכל מקרה אתם תדעו, אני מניח, כן? ואם אתה אומר, לא, שי, אבל איך אני משייף את עצמי לשאלות הבאמת מורכבות, איך אני מגיע ככה? חד? אז כן. המאגר של המבחנים לדוגמה, הקבצים של המרתונים וכולי, נכתבו במאמץ רב וברמת פירוט מאוד גדולה מבחינת התשובות בדיוק למטרה הזו. אז אם אני סטודנט ואני בוחר, חד משמעית, שם בצד את הסילוש, עושה את המבחנים לדוגמה, וכמובן עובר על המיקוד עוד פעם, עוד פעם, לוודא, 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 עוצם עיניים ומנסה להבין מה היה כתוב במיקוד, עוצם עיניים ומנסה להבין. טוב. שי, שאלתי אותך שם שאלה מקצועית בצ'אט. ESS יכולה לעבוד או ולשאוב מידע גם מ-MIS וגם מ-TPS? ESS? בגדול כן, יכולה לשאוב מידע מכל מקור הגיוני, גם ממקורות מידע חיצוניים. בדרך כלל מידע מ-MIS, אז כבר ה-MIS לוקח מה-TPS, אבל בגדול כן, היא יכולה אם צריך. ESS עובדת בשיעור של שתיהן ביחד, לא? כאילו MIS לוקחת מ-TRIPS ואז ESS... כן, בדרך כלל זה התהליך, כן, המשפיח. שי, עוד שאלה, במיקוד עצמו ראיתי שנתת דוגמה של מערכת לניהול קמפיינים כמערכת MIS. איך זה בדיוק מערכת MIS? ניסיתי להבין. תראה, הכל תלוי במה המערכת עושה. אם המערכת הזו מנהלת קמפיינים נקודה, אז כל היבט שהוא ניהולי מאוד צר ומצומצם הוא M.I.S.י בהגדרות הרחבות שנתנו. אבל אם אני מדבר על מערכות שמתמקדות בשילוב כל המכלול, התהליך, בפרונט אופיס מול הלקוח, שזה לא רק ניהול קמפיינים, זה הרבה מעבר, אז אני בעולם CRM מאוד חזק. כלומר, סביר מאוד להניח שכל השאלות שבהן אני ארצה שתשיבו כתשובה של CRM או תשובה של ERP, אז אני אדחף אתכם בצורה מאוד ברורה לבעית כן, שילובי מידע לגבי לקוחות או לבעית שילובי מידע בתהליכים, כי אתה צודק שיש נקודות החפיפה שהן מבלבלות בצורה לא הוגנת, ולכן אני... לא, אבל, אבל נגיד עכשיו מערכת ניהול קמפיינים, כמו שאמרת בפני עצמה, למה זה MIS? כי זה ניהול. MIS? אבל זה לא בכיר. אה, אוקיי. הבנתי. הבנתי. משהו נוסף, גם שקצת הסתבכתי איתו, בסילה הייתה את הדוגמה של אפל, שנתת שם ל-MIS, ש... ואז עשית איזשהו תהליך, שמעת שזה מעקב אחרי M.I, יצור תחזית ביקוש, ואז אוטומציה של הזמנות. עכשיו, אוטומציה של הזמנות, איך זה קשור ל-MIS? תראה, זה שוב מתחבר לאותה נקודה. דבר, הבנתי, בסדר. Okay. תגור. תודה, שי. אבל אני מסכים שבמבחן צריך להיות יותר חד בהגדרה ובדחיפה שלכם, ואני מאמין שכך עשיתי, בסדר? סגור. כי אוטומציה בסוף זה יכול לכוון אותך גם ל-ERP, זה חשוב. נכון. קרקום אומר, אם אני לומד את ההסברים על המערכות והמעבדים וכל זה מהמיקוד, זה מספיק למבחן או שצריך להרחיב במקום נוסף? לא, זה מספיק. זה מספיק. דבר אחד שאולי צריך לדעת שהוא כאילו לא במיקוד, סתם דוגמה, במיקוד כתוב שהמעבדים של אינטל זה i3, i5, i7, i9, בסדר? לא כתוב במיקוד בצורה מפורשת ש i 9 יותר חזק מ i 3 אתה מבין שזה בסדר עולה, לדעתי זה לא כתוב במיקוד, אני מצפה שתדע שיותר זה יותר טוב, יותר חזק, ווטאבר. אבל בגדול... לא נכנסים לדגמים של דור 12 וכל השטויות האלה, לא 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 רק לבסיס i9 או i7 מספר יותר גדול יותר חזק זה הכל, אני גם לא אשאל מתי צריך i9 ומתי צריך זה, לא ניכנס לרזולוציות האלה בחלק מהמקרים זה הופיע בסילה בפורמט כזה או אחר, לא ניכנס לשם, צריך להכיר את ה 7 בהכרח יותר חזק מ 5 לצרכים שלנו שמתעלמים מדור, שאומרים שמבחינתנו... אם אתה מתעלם מדורות כן אוקיי, סבבה אתה מתעלם מדור ומתעלם מסדרה, שאגב לא רציתי להתעלם מזה אבל בגלל שבסיל הזה לא הודגש מספיק וטה טה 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 ברגע שיש ספק אין ספק, אנחנו משטיחים ולא מעמיקים. נראה בסמסטר הבא, בשנה הבאה אנחנו נעשה שדרוגים, אבל אתם נהנים מההפקר. אז זה גם עניתי, זה גם עניתי, יופי, יופי. עוד דברים שמעניינים אתכם? בואו נשתה איזה כוס מים. אני בסדר, תודה רבה, דין קרקום. בעיקר דואג לאימא, קצת לא מרגישה טוב, אבל עכשיו היא עם אחי. ואחי הוא בן אדם הרבה יותר טוב ממני, אז אני רגוע. אני אסיים את המפגש איתכם ואני אלך... להחליף אותו, את החמוד הזה. אין, אין על משפחה, אין, אין, אין. יש לי שלושה אחים ואחות, כל אחד יותר זהב מחברו. באמת, אני לא יודע איך יש כאילו אנשים כאלה טובים, מרוכזים, אתם יודעים, שאין לך אף אחד במשפחה, הגרעינית אני מדבר, כן? שהוא נקניק תה. אף אחד. כולם אנשים, אין, אין. לא יודע איך הייתי שורד תקופה כזאתי בלעדיהם. אז זהו. אז תשמרו, אם יש לכם משפחה טובה, תשמרו עליה, חבר'ה. תודה איזה, תראו עליה. זהו, באמת רק בריאות, אנטוני. דרך אגב, אנטוני, זה קטע מבאס שלמדת את הקורס בסמסטר הזה דווקא, כי בסמסטר הקודם היה מודל אנטוני למערכות מידע. זה היה יכול להיות חזק מאוד. ואללה קטע, תאמין לי, אחי אב. עכשיו אתה אומר. אני אעשה, מה אני אעשה? תודה רבה, מוזס, תודה רבה. אוהבים, אוהבים חזרה, שיהיו בשורות טובות. אנחנו נתעדכן מחר לגבי העניינים, ואני אשתדל להעלות לכם בהקדם את ההקלטה, שתהיה לכם זמינה כבר היום, למי שמת לשמוע אותי בלילה בלופים, נכון? אתם שמים אותי ברקע? זה, זה עוזר, זה עוזר, זה דבר טוב. אז תודה רבה, תודה רבה. אז, תודה אז אני לי, תודה. רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן. שיהיה לכם הרבה טוב, והמשך שבוע בלי בלאגן. ז'י דיל. ביי שי, תודה, ערב טוב. תודה, ערב טוב. תודה, שי, ערב טוב.